אנחנו נלמד עכשיו את הריקוד בת 60 של חיים שריון. אנחנו מתחילים פנים נגד כיוון השעון, החל ברגל ימין, שתי פסיעות קדימה. שתי פסיעות כפיפה, סיבוב ימינה בשתי פסיעות, סיכול פתיחה, אותו דבר לצד שני. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, הפעם הפסיעה היא קדימה. ביחד איתי, החל ו... שתי פסיעות כפוף, סיבוב, סיבוב, שתיים, אחורה ו... אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. ממשיכים שוב, שתי פסיעות החל ברגל ימין. אחת לפנים, אחת לאחור, אחת לפנים, משקל, משקל. נגד כיוון ההתקדמות, צעדת סיכול חילוף החל ברגל ימין. סיכול חילוף, שלוש, ארבע. דרוך נקודה, תוך כדי שאנחנו פונים ימינה, דרוך נקודה. מכאן שתי הפסיעות קדימה ביחד איתי. אחת לפנים, אחת לאחור, אחת לפנים, משקל, משקל, סיכול, חילוף, דרוך נקודה, דרוך נקודה. ממשיכים הלאה. שתי צעדות חילוף מהירות, החל ברגל ימין. חילוף, חילוף. פתח סכל, משקל, משקל. החל ו... חילוף, חילוף. פתח סכל, משקל, משקל. ממשיכים שתי פסיעות. שתי פסיעות, פונים חצי פנייה, גב לכיוון ההתקדמות, שתי פסיעות לאחור. צעדת חילוף, צעדה תימנית. נחבר את זה. שתי צעדות חילוף, החל ו... חילוף, חילוף, פתח סכל, משקל, משקל, שתי פסיעות קדימה, שתיים אחורה, צעדת חילוף, צעדה תימנית. נכנסים למרכז המעגל, החל ברגל ימין, פתח סכל, משקל, שהייה, סיבוב שלם שמאלה, ברגל שמאל, אחת ושתיים, צעדה תימנית, נקודה. פונים בחזרה, ימינה, אחת ושתיים, כפיפה לאחור, משקל, משקל. שוב, רק את הכניסה ביחד איתי ענת, החל ו... פתח סכל, משקל, שהייה, סיבוב שתיים, צעדה תימנית, נקודה. פנייה, כפוף לאחור ועוד הפעם, כתף ימין, משקל ו... סיבוב, צעדה תימנית. שתי פסיעות פנייה, אחורה, משקל, משקל. לסיום, שלוש פסיעות נגד כיוון השעון החל ברגל ימין. אחת, שתיים, שלוש הנף, צעדה תימנית, סגור ושהייה. רק את הקטע האחרון, החל ו... שלוש פסיעות, שלוש הנף, צעדה תימנית, ולהתחלה מתחיל הריקוד עם המוזיקה. את ראשו של הגלבוע, מי שהוצב האדום, מן הלול מודיע גבר, כעיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהצו את קמתיה ומוחה שנה.